שלום זיו. שלום שלום, שלום עומר, שלום מרק, שלום אניה. שלום אניה. שלום. היי אגן דוריס. שלום, עוד פעם. היי אן. היי וינסנט. שלום. שלום שלום. אומרים בעברית שלום שלום ואין שלום. אין שלום. שלום שלום ואין שלום. שלום שלום ואין שלום. מה זאת אומרת? שלוש פעמים. לא רק פעמיים. זאת אומרת שאומרים שלום. פיס. אבל שלום, פיס, פיס. אוקיי. לא חשבתי שהבנתי נכון, אבל כן. שלום, פיס. אז הוא say שלום, שלום, פיס, פיס, but there's no peace. שלום, שלום, ואין שלום. כן. נו, אולי עכשיו קצת יותר טוב, אבל עדיין יש בלגנים. עדיין יש מקומות שמייצרים. מה יש עכשיו? מה קרה? לא קרה, כל הזמן ממשיך. אבל באמת שלום? אם חמאס בשקט בעזה, אז הוא מייצר פיגועים באמצע הארץ. אבל שלום זה משהו בפנים. קודם כל זה שלום עם עצמנו. גם זה אין. היו פיגועים? לאחרונה? היו? בטח. לא, לא, אבל היום או אתמול או... היה עכשיו, לפני יומיים, היה מחבל שדקר מישהו. סתם או סמואן. אוקיי. היום, או אתמול? For two days. And the fighters and the warriors killed him. איפה זה היה? ירושלים, שער שכם. שכם גייט. טוב, אני מבין... דוריס, את ראית לאחרונה את דוד? דיברת עם דוד? אני ראיתי? דוד. ראיתי שהוא חולה עם קובד. חולה. כן. הוא לא לקח את החיסון, אני לא יודע למה, אבל עכשיו הוא חולה וגם האמא שלו והאח שלו. בקורונה? אוי. כן, הוא כתב את זה בפייסבוק, ראיתי. אוקיי, הבנתי. גם את שירה לא ראיתי הרבה זמן. ראיתי אותה לפני שבוע במועדון קריאה שיש לנו. אוקיי. עם אניה גם. איפה הוא גר, דוד? קליפורניה. תזכירו לי דוריס ואניה, אם אתם זוכרות, אם עשינו קריאה על המושג אדמה. אני לא זוכרת, אבל יש לי בעיות עם זיכרון, אז... כבר? אפילו אם עשינו. מה יש לה? קראתי בעיתון על הילד שנפל מהקייבל קאר, שהוא חזר לאיטליה. לא, החזירו אותו לאיטליה. החזירו. הוא לא מרצונו חזר. כן. כן, זה טרגדיה נוראה, שפשוט הילד נמצא באמצע. אבל...
מה אני אגיד לך? הוא לא יזכור שום דבר. אין לי מושג. הוא מתרגל את זה. אין לי מושג. מה... למה מערכת המשפט קובעת כך ולא קובעת אחרת? אין לי מושג. אין לי... לא. קטונתי. I'm too small to make an opinion on it. To say anything about it. Un affal me cable car? כן, באיטליה. באיטליה. כל המשפחה נהרגה. אבא שלו ואמא שלו ואחיו. והוא נשאר לבד. עכשיו, באיטליה נמצאת אחותו של האבא. ובארץ נמצאת האמא של האמא שנהרגה. והם רבים על על הילד. עצוב, מאוד עצוב. כן. טוב, אם אתם לא זוכרים את את זה שעברנו על אדמה, אני חושב ששווה לקרוא את זה שוב. מרק, בוא תתחיל. מרק, אולי הוא עזב כמה דקות. אומר? כן, אני יכול לקרוא. אתה רוצה לקרוא? בבקשה. כן, מילה שנוצרה מן הצבא. צבע. הצבע עד מ... עד אדום, מ... אדום. אדום, אוקיי, אני לא יכול לראות את ה... אדום הוא במקור... הוא במקור? במקור ציינה המילה עד... אדמה. אדמה? אני לא יכול... אוקיי. אדמה, אוקיי. יש ספייס בין ה... כן, אדם... כן, אני יודע, זה בגלל הקופי-פייסט. אדמה כרגע... קרקע. אדומה. אדומה. אדומה הראייה. ראויה. הראויה לעיבוד. יופי. וינסנט, אתה יכול לתרגם את זה? אני יכול לנסות. words that's... זה ממש קשה. Words that start from the color red? That's created. Words that are created from the color red. נכון. And originally originally something mention ציון okay and originally mentioned the word red adama ground earth okay and mentioned the word earth dirt earth מה זאת אומרת? red ground and it worth, will work it's worth yes it's worth it worth to process it to work on it okay to work it in Hebrew Aravit. Oh, no. This is the another sentence. Oh, okay. Yes. בוא, תמשיך לקרוא בעברית.
אני? כן. אה, אוקיי. בערבית, מצויח המילה. מצויח, כן. מצויח המילה מ... המקבילה. המקבילה, זה כתוב מוזר. חמרה, חמרה ששמעך גם אדמה. כן. אדומה. גם אדמה וגם אדומה. גם אדמה וגם אדומה. ואף סומק. סומק. ואף סומק. המשיך? כן, סומק עליך יין. וגם על החי... על הלחיים. ואף סומק עליך יין. סליחה, עוד פעם. ואף, ואף סומק עליך יין. ואף סומך, וגם על החיים. ואף סומק עליך יין. ואף סומך, מעל גם, וגם. סומק עליך יין. סומך. סומק. סומק, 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 וחיים. הלחיים. אני לא רואה את המילה על. הלחיים, היי למד חט יוד יוד מם, הלחיים. הלחיים, אוקיי. בדיוק. הלחיים קראו כך בערבית. בערבי, מצוין. אנה, את יכולה לתרגם לנו את זה לאנגלית? אני לא יודעת איפה אנה. אנחנו בערבית. בערבית, מצוין. In Arabic, the word was created, the word is created, or המקבילה. There is another parallel word. לא שהמשכתי, אז זה קשה ל... אוקיי, דוריס, תנסי. מצויה, they found the word, a parallel. Exist. חמורה? חמרה. חמרה. אני לא יודע מה זה. But... that the usage, the meaning is also red and no, it's also land and right. Also red. Right. And I don't know, lechayim is the when chicks? Yes, when the cheeks are red, how you call it? From embarrassment, like blushing? Like this, yes. Mm-hmm. So also this, called in Arabic, Khamra. Mm-hmm. Khamra, it's also the land, the red, and the blushing. Mm. Okay? תמשיכי, דוריס, בעברית. בהקשר זה, יש פתגם עממי יפה. כן. האדם הוא... החיה? החיה. היחידה. נכון. שמסמיקה. מסמיקה. שמסמיקה או צריכה להסמיק. יופי. מרק, אתה יכול לתרגם את זה? כן. רבי. בהקשר זה. Actually, yeah, in the connection to this, there's a pitgam, which is like a saying. Amami, national, but it's popular, not really popular. Popular saying. Yes. Yeah. Man is the only animal that blushes or needs to blush. Right. תמשיך בעברית. תוך למה בעברית, from this book, למה בעברית. Oh, sorry. אדום בעברית. בערבית. בערבית, אדום בערבית, אחמר, ומכאן, נכון. ומכאן גם חמר בעברית. נכון. וכינוי מליצי ליין שכן סבור צבעו, אדום.
Tzivo Adam, Adam. Okay. Min Hashem Adama. Notsar Ada Adam. Nachon. Ke Misufer Misupar. Misupar B'Parsha HaBriya. Nachon. Bo, zeho, ad lekan. Bo, tetorgem et ze. Tetorgem et ze. Okay. It says, Adam in Arabic is the word mar. And from this, we also have the word chemer in Hebrew. Right. And this is a nickname, like a another right. name yes. for, let's say, for wine. Let's right. say wine that is also colored red from right. the word Adama. And this is from the Bereshit, I guess, the Genesis, where it talks right. about how man is created from exactly. the red earth. Exactly. Yeah. Thank you. Thank you. זיף, יש לי שאלה. מה המשמעות של הצבע האדום ביהדות? או, אנחנו יודעים עמוק מדי. הצבע האדום מסמל. אנחנו יורדים עמוק מדי. למה? זה מעניין מאוד. ביפן, לדוגמה, זה צבע של שמחה. בפולין זה צבע של דם. אז יש קונוטציות בעולם שונות. פה לפי, כן, אדמה, אבל, כן? לפי, לפי מה ש... לפי מה שאני זוכר בקבלה, אז אבא נותן לובן ואמא נותנת אודם. ו... זה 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 מאוד מחובר הצבע האדום לאישה. מאוד מחובר לאישה. לא לא רוצה להיכנס לדברים האלה עכשיו. בואי תקראי לה. מילה אדם זה בא מאדם אולי. הנה, בדיוק. בדיוק עכשיו הוא מדבר על זה. אז זה משהו בקשר לפריון? גם. זה כמו ביפן. יכול להיות. זה... שמחה, שמש ופריון. יש לי שאלה. כן, מר. האם אתם משתמשים עם המילה חמר בעברית מודרנית? לא, אני לא חושב שמישהו יודע מה זה. אוקיי. זה נשמע כמו חומר. או חומר או חמור. והם שניהם, והם שניהם, והם שניהם מבטאים את אותו דבר. כי גם לחמור יש משמעות פנימית קבלית של חומר. זה לא סתם שהוא חמור, כי הוא באמת קשור לחומר. Does that always mean jackass? כל הזמן זאת אומרת jackass? זאת אומרת jackass? חומר? חומר? חמור, דנקי, דנקי. חומר, אוקיי. חומר it's material. חמור it's דנקי. וכותבים אותו דבר? לא. לא. עם הפוך. חמור וחומר. חומר וחמור. הוו משתנה. חומר הזה וו אחרי חטא, החמור וו אחרי מם. אוקיי. אני אבואי תקראי. מכל הנאמר... לאיל. לאיל, כן. לאיל. אנו למדים כי יש... למדים, למדים. למדים. למדים, כן. זה צורה יפה של להגיד לומדים. אנחנו למדים. כן. אוקיי. כי יש כאן שרשרת מילולית מופלאה. נכון. המילה דם... יצרה את המילה אדום? אדם. אדם. כן. יצרה את המילה אדם. המילה אדם יצרה את המילה אדמה. נכון. ומהמילה אדמה נוצרת... נוצרה? נוצרה אדם. נוצר אדם. כן. מן הסיפור
מקראי. מקראי. המקראי. מן הסיפור המקראי אנו למדים. כן. שהאדם הוא בן האדמה. נכון. בנה של אמא האדמה. נכון. שיר בשם זה כתב יעקב רוטבליט, יעקב רוטבליט, הלחין מיקי גבריאלוב, ושר אריק איינשטיין. נכון. וואו. מצוין. מי מתרגם לנו את זה? אני יכולה, איפה אנחנו? מכל הנאמר. הפרגרף השני. אוקיי. From everything that we say to God? No, what's the L? above. מה שנאמר למעלה. למעלה. We the learners, because we have here a chain of milulit, a wonderful chain. I don't know what's milulit. Milulit, it's verbalic. Verbalic, what? Or I don't know the exact translation for milulit. Okay. The word rega. Okay. Literally. Okay. Tada. The word blood was created from the word red, man? No, adam. Yeah. Red, from red. Right. The word man was created from Adam. The word Adam, red, was created from the word ground, right. Earth. And from the word ground was created man. Right. And from the story, the original story that we are learning, that man, he is the son of the earth, right. The child of Mother Earth. A song of this name was written by Yaakov Rotblit. The lyrics by Gabriela Love and sung by Arik Einstein. Right, exactly. וזה בדיוק הזמן לעשות ברייק. זה מה הצבע של אדמה בישראל? זה חום, אדום, תלוי איזה אדמה. זה מעניין, כי בספרד יש הרבה חרים אדומים, כן? חום אדמדם, אדמדם חום, תלוי איפה את הולכת. יש הרבה חולות גם, אז הרבה סן. זה קונוטציה מעניינת. כן. התאבית אליי טובה וחכמה, כמו בבן השאר הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, היא תגיד אתה עייף מן המסע,
אל תפחד אני חובש את הקצעיך היא תיקח אותי אליה כשאקרא בשמה אמא אדמה אמא חכמה היא שייתה כל כך וכמות תמיד צולחת תחבק אותי אליה בנשימה חמה אמא אדמה אמא זה עם האדמה של ירי קיינשטיין. ואנחנו בהמשך. מרק, אתה איתנו? כן, כן, אני שומע. סליחה, הייתי... לא, הכל בסדר, רק בדקתי אם אתה איתנו, בוא תקרא. אהוד מנור... מנור. מנור כתב את השיר אדמה ששירה אותו... אותו. אותו בזמנה... עופרה חזה. עופרה חזה. עופרה חזה. השיר מסתיים במילה אדמה. במילים? במילים אדמה נותנת פריה. פריה. פריה לכולם. נכון. אדמה טובה ו... תמימה, תמימה לעולם. נכון. אדמה למדי. למדי, למדי נא את בנך. למדי נא את בנך. האדם, את בן האדמה. בדיוק, בדיוק. אנה, את רוצה לתרגם את זה? Okay, Ehud Manor that wrote a song, Earth, that is sung at the same time of Beotozmana of by Ofra Haza, that's right. Her name. The song Ended in the word Adama, earth, in the words Adama, which gives earth, Priya is a crop, a flower. No, fruits. Oh, which gives fruit to everyone. Yes, but here it's not just the fruit, it's everything that the earth is giving. Uh-huh. It's meant to all... all the things that the plants that are growing. Good earth, tamima. I don't know what tamima. Innocent. Oh, tamim. Good earth,
is innocent to the world, good, innocent earth to the world, something like that. Yeah. Earth, la Medina, et Benach. Taught? Yeah, teach. Teaches her son. Please teach, your son. Teach your son. Man is a son of the earth. Yes, please teach your son, the man, the son of the land, son of earth. אוקיי? כן. אתם קצת מזהים אצלי, אני שם לב. So I should continue or? No, it's okay. Fine. Okay. אני קשובה לקולך אדמה תמיד ולאן שאלך נסתפק בזה. אני עוד רוצה להמשיך את ה... אני רוצה להמשיך עם כמה ביטויים שקשורים למילה אדמה. כי הם מאוד מאוד חשובים. לישראלים, בסדר? אבל כששומעים את הביטויים צריך להבין מה מדובר. עניה, בואי תקראי. כינוי לארץ, אדמת
הקודש, אדמת הקודש ישראל, לא, לא, זה כתוב לא נכון. אדמת קודש, אדמת קודש. פינוי לארץ ישראל ולאדמת ישראל. ואדמת ישראל, בניגוד לכך. נכון. אדמה. טמאה. טמאה. כן. טמאה. המוזכרת בספר עמוס. אימפיור. כן, טמאה, אימפיור. טמאה. כן. מוזכרת בספר עמוס. בספר עמוס. הוא כינוי. הוא כינוי לאדמת חוץ לארץ. נכון. לימים. הומר. הומר. טרנספר. לימים הומר חניף. בניף. אדמת. נחר. נחר. נכון. הוא כינוי לארץ זרה. כן. לארץ זרה. לארץ זרה. אז תשימו לב, יש פה קודם כל אדמת קודש. אדמת קודש. כמו שאומרים, ארץ הקודש. אז ארץ ישראל היא ארץ הקודש. לכן גם האדמה שלה היא אדמת קודש. אבל בניגוד לשלושה מושגים שהם הפוכים מארץ הקודש, אדמה טמאה, שזה חוץ לארץ מבחינת היהודי, היהדות, או אדמת, אדמת נחר, נחר. שאדמת נחר, ארץ זרה, וחוץ לארץ זה אותו דבר. זה אותו דבר. מה זה נחר? נחר. אקסייל, אקסייל. אקסייל אלן. כמו שאומרים, הגלות. בגלל שאת בארץ הגלות. ארץ הגלות. בהורדוס לקח את היהודים מפה, העביר אותם למקום אחר, ובטיטוס העביר אותם למקום אחר. זה, הוא הפך אותם לגלותיים. גלותיים. פשוט הגלה אותם. הגלה אותם, אקסיילדם. חבל ארץ, חבל ארץ, אדמת מריבה, שהבעלות עליה שנויה במחלוקת בין אנשים, בין עמים או בין מדינות. חבל ארץ. חבל זה רוב פה? חבל זה רוב, אבל כאן זה לא במובן של רוב. פה זה במובן של... מה המשמעות של חבל? זה כמו מחבל? לא, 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 ממש לא. לא, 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 לא. לא להתבלבל. כאן זה במובן של a unit. A unit of a land. Some unit of a land. Okay. It can be a wide one, it can be a narrow one. can be just two countrysides or something but אבל זהו זה לא מגיע משום זה לא מגיע מה אין לזה קשר לחבל זה לא מגיע עם הרוב וזה לא מגיע מהמחבל ממש לא בסדר בסדר אדמה חרוכה אדמה חרוכה שימו לב יש פה גם אדמת מריבה ואדמה חרוכה. מה הכוונה לאדמה חרוכה? אדמה חרוכה, אפטר שהר, אחרי שהר געש מתפרץ, וכל האדמה נהיית שחורה, או במקרה אחר, שיש שריפה, והכל עולה באש, ואדמה נהיית שחורה, נשארת שחורה. זה אדמה חרוכה. מה הכוונה? שהושמדו בו כל אמצעי המחיה, יבול השדות, בתי המגורים ובתי החרושת. זאת אומרת,
אם אני עומד לפני כיבוש, מגיע צבא של עם זר, מגיע צבא שרוצה לכבוש את המדינה שלי, יש באפשרות שלי להשאיר אדמה חרופה. אני אשרוף בעצמי את כל מה שיש לי, בכדי שלא יישאר שום אמצעי קיום לאויב הפולש, לאויב שמתקרב, למי שרוצה לקחת לי את המדינה. זה נקרא אדמה חרוכה. זה ברור? ומריבה זה? מה, מה? מריבה. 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 כן. מה זה מריבה? Can you explain in English? Yes, of course. If the enemy is coming, you're going to burn everything so they right. won't have anything. Right. Evant mitzuyan. Evant mitzuyan. Ze kamo kherev, nkhon? Lo. Ziv. Ma ata omer Vincent? רציתי לדעת, זה אותו הדבר כמו חרב, שכתוב בכתובים, תורות נביאים וכתובים, לפעמים הם אומרים, אמר למשה, לעשות חרב, חרב? חרם, או משהו כזה? סוד? לא, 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 לא. המילה שמשתמשים בתורה, כשאלוהים אמר לנוח, לעשות לך כננים וכולם, לשרוף את האוהלים שלכם. אתה מתבלבל. מה שאלוהים אמר למשה, ומשה היכה בסלע, זה משהו אחד. מה שמשה אמר לנוח, זה משהו אחר. אוקיי. מה לי לרסות? מה לי לרסות חוץ מלחיות מתבלבל? אני לומד. בסדר. אז אל תבלבל בין שני הדברים. זה שני דברים שונים. בסדר. בואו נדבר על זה רגע. אתה מדבר אליי? לא, הכל בסדר. אוקיי, סליחה. הכל בסדר. אוקיי. Pour some land, a region of land whose ownership is this disputed between people, nations, or countries. Scorched earth, a region of land where all livelihood, crops, dwelling, and factories were destroyed, so as not to leave any means of subsistence to invading enemy. אוקיי? יותר ברור, דוריס. מי אמר את זה? את מה? כל הפסקה. זה פשוט הסבר למשמעות של המיל, של של הביטויים האלה, של for these expressions. אדמת קודש, אדמת מאה, אדמת נחר, אדמת מריבה. It's a country, a unit of country that the ownership is between people are fighting on it, all countries, all states, or peoples, or states, and adama charucha, שזה when they burned all the fields and the living to not remain it in the for the enemy. למשל, יש עוד משהו שהוא מאוד מתייחס למה שקורה בארץ.
יום האדמה, יום האדמה. יש יום Earth. בשביל האדמה. הוא מושג שנוצר על ידי הערבים, אזרחי ישראל, ב-30 במרס 1976. הערבים הביעו בכך מחאתם בפרוטסט על הפקעת 20,000 דונם על ידי ממשלת ישראל לטובת יהוד הגליל, לטובת cities in the Galil, Jewish cities. המושג יום האדמה הפך אצל הערבים מתאריך זה לציון יום שבתון. They made it a holiday. Among the Arabs, the citizens of Israel. For what? For taking their land in the Galil. So actually this day is it's to remind us the nationality, identity of the Arabs, citizens of Israel. Okay? רואה שען ירדה. וינסנט, אתה רוצה לקרוא? אם אני יכול למצות איפה אנחנו? בפרגרף האחרון. האם אתה יכול לשים את הארו איפה אנחנו? או לא? לא. לא. אולי אני לא יכול היום. טוב. כי אני יודע. אני אבוא איתי קריא. אוקיי. אז וינסנט, זה פרק האחרון, זה יום האדמה, כן, תראה, זה פרק האחרון, כן? 11:54 a.m. הוא מושג, את רואה? הוא מושג שנוצר על ידי הערבים, כן? יום האדמה, את נראה? יום זה... האם את מדברת על היום זה סיום את לא פרק אחרון פרק אחרון it says 11:54 a.m. from Ziv to everyone the last part on the chat לא אני לא רואה את זה אולי לא קיבלת אז יום האדמה הוא מושג שנוצר על ידי הערבים אזרחי ישראל ב-30 במרס 1976 נכון הערבים הביאו בכך את מחאתם על חפקת נכון 20,000 דונם כן דונם על ידי ממשלת ישראל לטובת יהוד הגליל. נכון, יהוד זאת אומרת להפוך את הגליל למקום של יהודים. דוריס, תנסי לתרגם את זה. Earth Day, what's מושג? Expression. An expression that was created at the hands of the Israeli citizen Arabs נכון. On the 30th of March 1976 נכון. The just moved the Arabs brought it a view expressed this to the expressed by this their protest the protest 20,000 dunam it's like something like an acre right it's portion right. of land yes okay
to the government of Israel for the good of the settlement Yehud HaGalil? The name of the settlement? No, the settlement itself, it's done by make wanted or desired to make the Galil by Jewish citizens. Okay. So Yehud, it's actually wider the amount of Jewish people in the Galil. Okay? אוקיי, בסדר. אניה, בואי תמשיכי עם זה. המושג יום אדמה הפך אצל הערבים מתאריך זה לציון. נכון. יום שבתון בקרב הערבים. בקרב הערבים אזרחי הארץ. נכון. על גזלת. על גזלת האדמה הערבית ועל יחוד. איחוד הגליל. נכון. למעשה ביום זה לציין את הזהות הלאומית של הערבים אזרחי ישראל. מצוין. בואי גם תתרגמי את זה ובזה נסיים. קדימה. The concept of the day of earth became among the Arabs the date in from this date let's say especially underlining yes. The holidays among the Arabs that are citizens of Israel. Mm-hmm. Al gizlat. Gzelat. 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 אני לא יודעת את אני לא מכירה את המשמעות של גזלת. כן. זה מאוד מעניין, אבל אני לא יודע אם יש מילה כזאת באנגלית. Robbery. Robbery, אוקיי. Robbery, yes. Regarding the robbery of Arabs' land. Right. And regarding the unification of Galil. By Jewish people. By Jewish? Yes. In Galil. למעשה, actually. In fact, actually, ביום זה, לציין את הזהות. In this day, the identity, the national identity of Arabs that are citizens of Israel perfect is expressed is yes actually this day is coming to mention about the identity the nationality national identity of Arabs citizens of Israel okay שאלות למישהו מישהו רוצה להגיד משהו זה היום של הארץ, זה רק בשביל הערבים האזרחי ישראל, או כל הערבים הפלסטינאים? תאמין לי שהרבה לוקחים, תופסים על זה טרם, על היום הזה. כולם? בדרך כלל, ביום האדמה, זה יום של פורענות, יום של פרעות.
יום של הפרעת הסדר הציבורי. יש הרבה זריקות אבנים, יש הרבה, זה יום מאוד חם בין כוחות הביטחון לבין האזרחים, לבין ערבים, לא חשוב אם הם אזרחי המדינה או שהם רק פלסטינאים. תודה. בסדר? אבל אנחנו כבר רגילים, זאת אומרת, זה לא משהו חדש. יודעים שיום האדמה, למרות שזה יום שאמור להיות יום של מחאה שקטה ולגיטימית, הוא הופך להיות יום של קרבות, יום של קרב, יום של לחימה. בתוך, במיוחד בגבול, בשטחים, במיוחד בגבולות של השטחים של הפלסטינאים, במיוחד שם, כן. כאן אני רואה בניוז חודשים, בניוז מה שקרה ביום האדמה בין הערבים והיהודים. כן. כן, גם... בארצות הברית יש חג יום האדמה, כל אחד צריך לעזור לאדמה, לפלנט. כן. בפולין מנקים מקומות. כן. טוב, מי שרוצה מוזמן לבוא לחדר של אליסה, להגיד שלום. תודה רבה, זיו. תודה. אחרי בפעם הבאה, יום חמישי, אם מישהו מגיע, אני בשש וחצי, לא בשש. שש וחצי, אוקיי. בסדר. יום בשש וחצי. תודה רבה. תודה רבה. ביי. שבוע טוב.